שלום חברים, אני רוצה לדבר איתכם היום על עודף מוטיבציה שמובילה לאימון יתר. מה זה אימון יתר? אימון יתר, אם אנחנו ניקח את זה ונשווה את זה בעולם שלי, שאני הייתי ילד, השווינו את זה למכונית. זה אומר, אתה נותן גז, הטורים עולים, האוטו מאיץ. אתה נותן עוד גז, הטורים עולים, האוטו מאיץ, עד שהוא מגיע למקום שהוא בתחום האדום, ואז אתה נותן עוד גז, ולא רק שהוא לא מאיץ, אתה מפוצץ את המנוע. אותו דבר פה. כשאתה מתאמן, יש תהליך שבו אתה מוציא את הגוף מאיזון, אתה מכניס אותו למצב דלקתי, אתה מכניס אותו למצב שהוא צריך להתאושש, אתה חייב לתת לו את המנוחה, אתה צריך לתת לו את הזמן הנכון להתאושש, הוא מתאושש, בונה את עצמו, שוב מאמץ, שוב הוצאת מישהו במשקל, שוב הוא בנה את עצמו. ברגע שאתה מתאמן, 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 ולא נח מספיק, לא אוכל מספיק, ולא מנהל את הסטרס שלך מספיק, אתה מכניס את הגוף שלך למצב שהוא לא מתאושש, מערכת העצבים מתעייפת, מתחילות תופעות של חוסר תיאבון, של שינה לא סדירה, של עצבנות, של פתאום אתה מתחיל כל מיני זיהומים, שפעות, הצטננויות ועוד כל מיני תופעות, מערכת העצבים לא מגיבה טוב, יש חוסר למידה, יש למידה גרועה אפילו, יש נסיגה ביכולות, יש חולי במקום התקדמות. יכול להיות שבן אדם אחד מתאמן 3 אימונים בשבוע והוא יהיה באימון יתר, ואחד אחר מתאמן 7 אימונים בשבוע והוא לא יהיה באימון יתר. זה לא רק כמה אימונים הוא עושה, זה איך הוא חי, כמה הוא אוכל, מה הוא אוכל, כמה הוא יושן, האם הוא יוצא עם חברים, עושה סמים, שותה אלכוהול, לעומת השני, שאוכל נקי, לא יוצא, לא מבלה, יושן את השעות שלו, איכות השינה שלו יותר טובה, הרבה גורמים יכולים לשנות פה, זה לא רק כמה אתה מתאמן. אתה צריך להבין, אם אתה חי במערכת חיים סטרסוגנית, יש לך סטרס, יש לך לחץ, יש לך עבודה, אתה עם עוד קצת לחץ שאתה תכניס מהאימונים, אתה מהר מאוד תכניס את הגוף שלך לאימון יתר. לעומת אדם אחר, שהוא מסיים את האימונים, הולך לישון, נח, אוכל, אין לו לחץ בחיים, הלחץ היחיד שלו זה הלחץ של האימונים. לכן הדברים האלה צריכים להיות מנוהלים. צריך להבין, אתה צריך להתאמן, אבל אתה צריך להתאמן, להיות ממושמע באימונים, להיות ממושמע במנוחה, לתת לגוף את הזמן שלו שהוא צריך להתאושש, ולא רק לדרוש, לדרוש, לדרוש ולדרוש, זה כבר אובססיה. ואיך נאמר על זה? על עודף מוטיבציה, עפים מהסיירת. תתאמנו נכון, תתאמנו חכם, תהיו ממושמעים באיך אתם אוכלים, תהיו ממושמעים באיך אתם מתאמנים, תהיו ממושמעים בכמה אתם נחים. כל החבילה יחד תוביל אתכם להצלחה, ואם לא, לכישלון. תודה.